אגף איכות הסביבה במועצה שסבסדו את ההרצאה. תודה לאורי שהגיע פעם שנייה. זהו, תהנו, תחכימו. נזמין את אורי, חוקר של התזונה ושל ההיסטוריה של התזונה. טוב, שלום. זה הרצאת המשך, אז אני כאילו צריך להתחיל מהסוף של ההרצאה הקודמת. מי היה בהרצאה הקודמת? אז אנחנו בסדר, אז אני לא צריך להציג את עצמי מחדש, זה כבר טוב. אז קוראים לי אורי, ואנחנו ניגש ישר לעניינים, כי כבר הייתם בהרצאה הקודמת. מי שלא היה, שיתלחש קצת עם השכן, יעשה לו הכנה. תראו, אני אגיד כמה דברים לפני שנתחיל את ההרצאה. אחד, אני רוצה להגיד לכם שאני שונא מצגות. זו ההרצאה היחידה שאני משתמש בה במצגת, וזה רק כי אין ברירה, כי חייבים להראות את האריזות. אז מצגות הן גם כובלות אותי הרבה פעמים, אז אנחנו נראה את המצגת עד הרגע שיגמר לנו הזמן, ואז נפסיק. יש סיכוי שנצליח לראות את כולה, יש סיכוי שלא נצליח לראות את כולה, אבל ננסה לדבר על כל מה שיש בה. גם עוד משהו שאני חייב להגיד, נושא האריזות זה נושא שאפשר לדבר עליו שבוע. אני אנסה לתקצר לכם כמה דברים שקשורים בו. מה עוד אני יכול להגיד לכם? עוד שני דברים. אחד על תעשיית המזון. אז אני מראש אומר שאין לי כלום נגד תעשיית המזון. באופן כללי. אבל באופן פרטני, אני חושב שהבעיה העיקרית שלנו עם תעשיית המזון זה לא התעשייה עצמה, אלא המטרות שעומדות לנגד עיניה של התעשייה. זאת אומרת, אם תעשיית המזון הייתה אומרת, אני רוצה לדאוג לבריאות הציבור, ואז אני רוצה לדאוג לסביבה, ואז אני רוצה לדאוג לעובדים שלי, ובסוף אני גם רוצה לדאוג לרווח שלי, שזה בסדר גמור, אז הייתי אומר, וואלה, אני בעד תעשיית המזון. אבל כשמה שעומד ברוב המקרים לנגד עיני תעשיית המזון זו רק שורת הרווח, וזה בא על חשבון בריאות הציבור, הסביבה והעובדים, אז מתחילות הבעיות שלי. לצערי, זו השיטה ששולטת היום בתעשיית המזון. ולכן אנחנו פה היום. עוד דבר, נכון, גם לא רק במזון, באופן כללי זה שולט בתעשייה. ובכלל, עוד דבר שאני רוצה להגיד לפני זה, שאם יש לכם, אתם יודעים, עכשיו אנחנו ממש לקראת הפרסום של המסקנות של לא ועדת ההסדרה שהיום, לא חוק ההסדרה, הסדרה זה מושג שמשתמשים בו הרבה לאחרונה, אם שמתם לב, אלא של המסקנות של ועדת ההסדרה של משרד הבריאות, מה שקוראים לה ועדת הסוכר. יש אנשים שקוראים לזה ועדת הסוכר. אז ועדת הסוכר הולכת לפרסם את המסקנות שלה בקרוב. אתמול דיברתי עם התזונאית הראשית במשרד הבריאות, היא אמרה לי תוך שבוע-שבועיים, למרות שאני חייב להגיד לכם שהיא אמרה לי את זה כבר לפני חודש, בפעם הראשונה, אבל בסוף זה יצטרך להתפרסם, ויש דיונים אדירים ולחצים אדירים מהתעשייה על משרד הבריאות. אני חייב להגיד שאני לא תולה הרבה תקוות בהמלצות של ועדת ההסדרה, מעבר לזה גם אם ההמלצות של ועדת ההסדרה יהיו מאוד מאוד טובות בשבילנו, אף אחד לא ערב לכך שבאמת יישמו את ההמלצות, סך הכל אלו רק המלצות, תדעו לכם. ואני אגיד לכם עוד שאם יש לכם זמן, אתם נוסעים ברכבת נגיד, עכשיו יש רכבת מעפולה וכל מיני כאלו, ואתם רוצים לראות משהו מעניין, אז אחד הדברים הכי מעניינים שאפשר ללמוד מהם עכשיו על תעשיית המזון, זה להסתכל בישיבות של ועדת ההסדרה. בוועדת ההסדרה של משרד הבריאות יש ערוץ יוטיוב, וכל הישיבות של ועדת ההסדרה הוסרטו. אפשר פשוט לשבת איפה שאתם לא נמצאים ולהקשיב. אז אני ממליץ לכם, מי שיש לו זמן, זו חוויה מאוד מעניינת. בסדר? תראו, זאת תהיה הרצאה מאוד פרקטית באופן יחסי. ואנחנו ממש נלמד על האריזות. אחת השיטות הכי טובות לבלבל אותנו, זה באמצעות האריזה, ובאמצעות החוקים המאוד מתוסבכים שסביב האריזה של האוכל שאנחנו קונים, ואנחנו ננסה היום ככה לפתור חלק מהשאלות שקשורות באריזות. דרך אגב, זה בהמשך למה שאמרתי על ועדת ההסדרה,
הרי אחד הוויכוחים הכי גדולים הם על הסימון של המזון. בעצם מה שאומרים שיקרה זה שההמלצות של ועדת ההסדרה יהיו לסמן מזון מזיק מול מזון מזין, נגיד. לא בטוח שמה שאני קורא מזין זה מה שהם יסמנו כמזין, אבל מול מזון מזין. דרך אגב, אני בטוח שזאת תהיה ההחלטה שלהם, ההמלצה שלהם. אני לא חושב, זה לא ההמלצה שאני הייתי רוצה שהם יקבלו. היה מדובר בהתחלה על המלצות למיסוי של מזון מזיק, שזה דרך אגב המלצה שהיום ארגון הבריאות העולמי של האו"ם אומר שזה אחת ההמלצות הכי טובות שאנחנו יכולים לקבל. ארגון הבריאות העולמי של האו"ם עשה לפני שנה כבר מחקר בכל המדינות שבהם יישמו כל מיני תהליכים של מיסוי על מזון מזיק ושל עידוד של צריכה של מזון מזין, והוא גילה שיש שני דברים שעובדים הכי טוב, והם עובדים הכי טוב כשהם עובדים ביחד. אחד זה מיסוי על מזון מזיק, זאת אומרת מיסוי על מזון עשיר בסוכר, מעל 20% מס, רק מעל 20% מס, מתחת זה לא עובד, והאחוז הירידה הוא בהתאם לאחוז המס שאתה, ירידה בצריכה הוא בהתאם לאחוז המס שאתה נותן, וזה עובד כשזה עובד במקביל לסבסוד של ירקות ופירות. זאת אומרת, מיסוי על מזון מזיק וסבסוד של ירקות ופירות עובד בצורה מדהימה. את זה לצערי, אני חושב, אני מקווה שאני אתבדה ונבוא לפה עוד שבוע כולנו ונעשה מסיבה גדולה שקיבלו החלטה כזאת, זה לא יהיה בהמלצות. והדבר השני שאני כמעט בטוח שלא יהיה בהמלצות, שהוא עוד יותר חשוב לפי דעתי, זה הנושא של הפיקוח על המחירים של הלחם המלא. אתם יודעים, אחת הבעיות הכי גדולות שלנו זה שאנחנו מפקחים על המחיר של הלחם הלבן. משרד הבריאות מצד אחד אומר שהלחם הלבן הוא מזיק, אנחנו נדבר פה על קמח בהמשך, ומצד שני מפקח על המחיר של הלחם הלבן וגורם לכך שהלחם הלבן יהיה מאוד זול והלחם המלא יהיה מאוד יקר. ומאוד מאוד מאוד פשוט להפוך את זה. הרבה יותר פשוט מלסמן מזון מזיק. צריך פשוט להזיז או לשנות את הפיקוח. אני מקווה שזה יקרה במהרה בימינו, ואני מקווה שמה שאני מספר לכם היום יהיה באמת בהמלצות, אבל לצערי נראה לי שלא. וגם תעשיית המזון, מהשיחות שהיו לי עם אנשי תעשייה, וגם מפורומים וכל מיני ישיבות כאלו מכובדות שהשתתפתי בהם, הם נמצאים בהתגוננות מאוד גדולה. זאת אומרת, הסרת האחריות, הם אומרים שהסימון של מזון כמזיק זה להסיר את האחריות מהצרכן. אני חייב להגיד שהצרכן מראש הרי הוא מוטה לפי מה שהתעשייה מחליטה. זאת אומרת, הצרכן לא רואה ממש את כל האפשרויות. כשאתם הולכים בסופר, שימו ילד קטן בסופר, כל מה שהוא יראה זה את האריזות הכי נוצצות וזוהרות. אין לו באמת אפשרות בחירה. הוא לא יבחר בעצמו משהו מזין, כי אנחנו מוטים למה שהתרבות שלנו מטה אותנו אליו, למה שהפרסומות בטלוויזיה מתאים אותנו אליו. אתם יודעים, הפרסומות מאוד מאוד משפיעות עלינו, עוד מעט נדבר על הפרסומות. והדבר השני, תמיד משתמשים בטיעון המאוד מאוד מאוד חזק, שאם אתם תרסו אותנו, אנחנו נצטרך לפטר את כל העובדים שלנו, ואז לא תהיה עבודה, ואנשים יהיו מובטלים. כמובן שלטיעון הזה אין שום בסיס, כי אנשים תמיד יצטרכו לאכול. העובדים האלה לא יישארו רעבים, וגם ככה רוב המזון שאנחנו קונים, דרך אגב, המזון המזיק, הוא לא באמת ממש מיוצר פה, רוב החומרים שלו מגיעים מחול. אז זה ככה כמה דברי פתיחה על התעשייה, וננסה לגלוש ישר למוצרים, בסדר? אני אביא פה הרבה דוגמאות של מוצרים, זה יוביל אותי לדבר על כל מיני דברים. אתם יודעים בטח אתם יודעים שהדבר שהכי מטריד אותי זה נושא הסוכר, אז בהתחלה אנחנו נדבר קצת על סוכר. ותראו, זה פשוט משהו מדהים, השוקולד הזה. כי אני אומר לאנשים, תקנו שוקולד, אבל תקנו שוקולד אמיתי, כזה שאין בו סוכר מעובד, ושיש בו, אתם יודעים, עיסת קקאו ומוצקי קקאו, חמאת קקאו ולא שומן מוקשה. שני הדברים הבעייתיים בעצם בשוקולד זה לא השוקולד עצמו, זה לא הקקאו. הקקאו הוא לא כזה נורא, הוא לא, אתם יודעים, יכולים יותר מדי קקאו זה לא טוב, אבל הקקאו הוא לא מה שנורא בשוקולד. מה שנורא בשוקולד תעשייתי זה השומן המוקשה שמכניסים אליו, שפעם היו משתמשים, לאורך ההיסטוריה, בחמאת קקאו, בשומן של הקקאו, של פולי הקקאו עצמם, היום משתמשים בשומן מוקשה, והסוכר הרב שמוסיפים לו כדי שיהיה טעים.
כשאני עושה בבית עם הבנות שלי שוקולד, אני לוקח תמרים ועיסת קקאו וחמאת קקאו, ואנחנו עושים שוקולד מדהים, גם שוקולד בכל מיני טעמים. אז זה שוקולד מריר מעולה ללא תוספת סוכר. אם אתם רואים כתוב שם ללא תוספת סוכר, מכיל סוכר הנמצא באופן טבעי ברכיבי המוצר. שדרך אגב זה ניסוח שאי אפשר לעבוד איתו בבית משפט, כי אין לו שום משמעות. בסדר? אין לו שום משמעות לניסוח הזה, וזה רק כדי לבלבל את הציבור, כי בעצם כתוב פה ללא תוספת סוכר, ואז מישהו יקנה את זה, הוא לא יסתכל על הצד השני כמו שאנחנו נסתכל עוד מעט, הוא יקנה את זה, הוא יטעם את זה, זה יהיה לו מתוק. אז עכשיו למה זה מתוק? אבל הוא יגיד, כתוב, זה מכיל סוכר הנמצא באופן טבעי ברכיבי המוצר. מה זה נמצא באופן טבעי ברכיבי המוצר? זה המוצר. כל מה שנמצא באופן טבעי פה, הוא נמצא באופן טבעי ברכיבי המוצר. אתם מבינים את המשפט הזה? זה לבלבל את הציבור. זה המוצר. שתבינו. אין שום משמעות למשפט הזה. ואם מסתובבים אחורה, אז יש ברכיבים, אני אקריא לכם למי שלא רואה מרחוק. עכשיו, שנייה, לפני שנקרא את הרכיבים ביחד, אני אספר לכם שעל פי החוק, וזה מאוד חשוב כי כולם עובדים לפי החוק. זאת אומרת, אמנם הם מנסים כל הזמן לכופף את החוק, אבל הם עובדים לפיו. כי אחד הדברים שחברות מזון הכי מפחדות ממנו, זה תביעות ייצוגיות. אז הם יעשו הכל לפי התקנות. לפעמים הם מצליחים למצוא תקנות שיעבדו לצד שלהם. ולכן, כשאתם קוראים רכיבים, תמיד, ודרך אגב, זה החלק הכי חשוב בכל מוצר שתקנו, לקרוא את השורה של הרכיבים, תמיד זה יהיה מסודר לפי הסדר של הכמות. הדבר הראשון שרשום הוא מה שיש ממנו הכי הרבה בתוך המוצר, והדבר האחרון שרשום הוא מה שיש ממנו הכי מעט באותו מוצר, אוקיי? אז פה יש עיסת קקאו, ואז ממתיק. עכשיו שימו לב, ממתיק זה המרכיב השני, זאת אומרת צריך להיות ממנו הרבה מאוד אפילו. והממתיק הזה הוא מלטיטול, מלטיטול זה ממתיק על בסיס אלכוהולי, זה כמו ממתיק מלאכותי. יש ויכוחים מאוד גדולים על אני אגיד לכם כמובן שהוא ממתיק מאוד גרוע, הכי גרוע בכלל לחולי סוכרת, ממתיקים על בסיס אלכוהולים, הם יוצרים תגובה סוכרית אצלנו בגוף, גם דיברנו על זה אם אתם זוכרים בהרצאה הקודמת כשדיברנו על סוכר, וגם אפילו אלה שמתנגדים אומרים שכמות גדולה מהם פוגעת במשק הסוכר בגוף שלנו, אז יש פה סוכרים, אני בדקתי גם את הצד השני של, את החלק שפה חסר של האריזה של השוקולד, ואני יכול להגיד לכם שפה בתוך הדבר הזה יש 40% מלטיטול. זאת אומרת, אם מישהו אכל 100 גרם מהשוקולד הזה, הוא אכל 40 גרם מלטיטול. ש40 גרם מלטיטול זה כמות אדירה של מלטיטול, זה כאילו לאכול, לא כאילו. תחשבו שיש בערך 4 או 5 גרם בכפית, זה כאילו לאכול 8 כפיות של סוכר מלאכותי, של ממתיק מלאכותי, שזה דבר מאוד מזיק. יש גם חמת קקאו, מתחלבים ועוד כל מיני חומרים אחרים, אני לא רוצה כרגע להיכנס לחומרים האחרים. אני רק רוצה לדבר על זה שמצד אחד כתוב שזה לא תוספת סוכר, שזה רק יש את הסוכר הטבעי שיש במוצר, שזה הסוכר הטבעי שיש במוצר זה מה שיש במוצר, ושיש פה 40 גרם לכל 100 גרם של החומר הזה שנקרא מלטיטול, שאפילו רובכם לא ידעתם את השם שלו, עד שדיברנו עליו היום. אז זה דוגמה אחת לאיך מבלבלים אותנו. עוד דוגמה, האמת שזה לא דוגמה לאיך מבלבלים אותנו, זה סתם, אחד התחביבים הגדולים שלי זה לטייל בסופר, אני לא קונה את הקניות שלי בסופר, ואני מאוד אוהב ללכת לסופר. אני מסתובב בסופר עם המצלמה שלי, ומצלם תמונות. ואני חייב להגיד שזו דווקא, פה אין עניין בריאותי. סתם פשוט משך את האריזה הזאת, מאוד משכה את העין שלי. יש פה מנה חמה, ברור לכולם, אני מקווה לפחות שברור לכולם, שמנות חמות כאלו זה לא דבר מזין ובריא. כן, לא באתי לדבר על הרכיבים של המנות החמות האלה. זו מנה חמה בטעם ירקות, יש לה קופסה יפה,
עם מיתוג של שופרסל, זה, דרך אגב, זה עולה, אתה יכול לקנות את זה 5 ב-10. זאת אומרת שהשופרסל מוכרים את זה, אריזה אחת ב2 שקל. עכשיו, למה אני מספר את זה? כי זה הגיע מתאילנד או מסין. ייצרו את זה בסין או בתאילנד. אם שופרסל מוכרים את זה ב2 שקל האריזה, זאת אומרת שקנו את זה בטח במקרה הטוב בשקל. נגיד במקרה הטוב. עכשיו, יש פה יטריות אורז בפנים, וירקות מיובשים, ותבלינים, ויש את האריזה עצמה, ויש את העיצוב של האריזה, ויש את המסע שהאריזה הזאת עשתה מסין. תחשבו כמה הרוויח הפועל הסיני שגידל את השדה של האורז, שממנו עשו את היטריות אורז, שהכניסו לפה, שלקחו אותו לארץ, ועיצבו אותו פה ומיתגו אותו, ואחרי זה מכרו את האריזה הזאת של הנמס בכוס ב2 שקל. אני תמיד מספר לאנשים, ודיברנו על זה בהרצאה הקודמת, שכשאתה קונה משהו זול בסופר, שהגיע מרחוק, מישהו משלם על זה מחיר במקום רחוק בעולם, אז זה פשוט דוגמה שמשכה לי את העין. עכשיו, תראו, אני אמרתי, יהיו פה הרבה נושאים שיכנסו לנו בתוך העניין הזה, זו פסטרמה. אתם יודעים שאנחנו אחת המדינות היחידות בעולם, שבה על פי חוק מותר להזריק 10% מים לבשר. אתם יודעים? על פי החוק הישראלי, נווה אמר שאולי את ההרצאה הבאה נעשה על מזון מן החי. איפה אתה נווה? אתה פה? הוא לא, אתה פה. אולי נעשה את ההרצאה הבאה על מזון מן החי, אז זה חלק מההרצאה כבר על מזון מן החי. בישראל מותר להזריק 10% מים לבשר. כמעט כל מוצר בשר מעובד תעשייתי שאתם קונים, זה בשר שמוזרק לו מים. עכשיו, מה הבעיה עם המים? הרי אין בעיה עם מים. אם סתם היו מזריקים את המים לבשר, היינו מרגישים קצת דפוקים, שאנחנו קונים בשר עם מים, אבל היינו שותים את המים, אוכלים את הבשר, והכל היה טוב. הבעיה היא שבשר, כשמזריקים אותו למים, הוא לא מחזיק טוב בפנים. אז מוסיפים פוספטים שיחברו אותו. ואז המרקם כבר קצת לא משהו, אז מוסיפים כל מיני חלבונים מהצומח. ואז הוא מאבד קצת הצבע שלו, אז מוסיפים ניטריטים שהם צובעים אותו, זה חומר מאוד מסוכן דרך אגב, במיוחד לילדים, זה יוצר הפרעות קשב וריכוז, זה מה שעושה את האדום בסלמי וברוסט ביף ובכל אלו. ואז בעצם הוא מתקלקל הרבה יותר מהר, אז מוסיפים לו חומרים משמרים, ובסוף כבר אין לו טעם של בשר. אז מוסיפים לו מחזקי טעם. עכשיו, זה כמעט כל בשר מעובד, מקבבים ועד שניצלים, שנראה פה בהמשך, אבל זה בולט בצורה הכי בולטת. המוצר שמזריקים לו הכי הרבה מים זה הפסטרמה. אני חייב להגיד, אני אגיד את זה בשקט כדי שאף אחד לא ישמע, שלא באמת משתלם להזריק 10% מים לבשר. אבל ברגע שהזרקת לבשר מים, אין דרך לדעת כמה מים הזרקת. אוקיי? אז החוק אומר שאפשר להזריק 10% מים. אבל אנחנו לא באמת יכולים לדעת כמה מים מזריקים. הערכות, מה? למה מזריקים? זו שאלה טובה. אם תשאלי את החברות, הם יגידו לך שבעצם, אם אנחנו לא נזריק מים, אז נצטרך להעלות את המחירים של הבשר. ואז העניים לא יוכלו לקנות בשר. אבל כל החומרים ששמים... זה לא כל החומרים ששמים, אבל העניים קונים מים פשוט מאוד יקרים, כשהם קונים בשר מוזרק. כל החומרים ששמים בגלל ההזרקה, גם זה עולה כסף. זה לא, זה עלות מאוד מאוד, העלות של החומרים האלה היא מאוד מאוד נמוכה. יש לי פרוטוקולים של ועדת הביקורת של הכנסת, ועדת הפנים של הכנסת מלפני איזה 15 שנה, שכבר שאלו את השאלה הזאת, וזאת התשובה של התעשייה. אם לא נזריק מים, נצטרך להעלות את המחירים של הבשר, והעניים לא יוכלו לקנות בשר. זה כמובן תשובה טיפשית ברמות שפשוט אי אפשר לתאר. ברור שהם מזריקים מים, כי הם רוצים להרוויח יותר כסף. זה פשוט מאוד, זה משהו שהוא מקובל בעולם, מביאים את המכונות הזרקה האלו, עושים אותם במיוחד בעולם השלישי. מביאים את זה מגרמניה, יש כל מיני שיטות להזריק מים, אבל בואו נקרא מה כתוב פה. חשוב להגיד, זה בכל המקרים של הזרקת מים זה לא מוסתר, זה כתוב. פשוט, כמו שאמרנו קודם, צריך לקרוא את הרכיבים. כתוב פה חד משמעית על הפסטרמה דבש טהור.
דבש טהור זה גם דרך אגב משהו שאין לו שום תקן. פסטרמה, דבש טהור, דל, שומן, פרוסות, דקות, 75%. אוקיי? מים, עכשיו, מים זה השני, ואז יש סוכרים ודבש. דבר ראשון, אם תהיתם למה פסטרמה היא מאוד מתוקה, אני לא אכלתי פסטרמה לאחרונה, אז כי שמים המון סוכר בפסטרמה, כמו ששמים סוכר כמעט בכל דבר שאנחנו אוכלים, כדי שהילדים ירצו לאכול את זה. אז יש פה גם סוכר וגם דבש. תארו לכם שדבש יש יותר, סוכר יש יותר מדבש, אז יש פה לפחות, אם אתם מתמטיקאים טובים, 4% סוכר, שזה הרבה מאוד, וסביר להניח שמשהו כמו בין 10 ל-20% מים. ואם אין בין 10 ל-20% מים, אם אתם מתמטיקאים טובים, אז יש בין 10 ל-20, אם יש רק 10% מים, אז צריכים להיות פה, זה כבר מסובך, 13% סוכר. אתם מבינים? כי אנחנו לא יודעים באמת מה היחסים פה בין הסוכר למים, בין המרכיב השני למרכיב השלישי. זאת אומרת, או ששמו לכם יותר מדי מים פה, או ששמו לכם פה יותר מדי סוכר. רק שתדעו, אחרי זה יש עמילן מעובד, לא ברור למה צריך עמילן מעובד, בתוך פסטרמה, מלח ים, תבלינים, סיבים תזונתיים מייצבים, עם כל מיני שמות, מעכב חמצון וחומרים משמרים. יש ניטריטים, אתם רואים את הסודיום ניטרט בסוף. אני רוצה להגיד שבאמת פסטרמה זה משהו מדהים. דרך אגב, יש גם, אני יודע, פסטרמה מנתח שלם. נכון? אפשר לראות את זה בסופר, זה חתיכות כאלו גדולות שפורסים לכם בזה. זה לא באמת שהנתח הזה הוא נתח שלם, אתם צריכים לדעת. זה אומר שאת הפסטרמה הזאת בעצם עושים מחתיכות תכונות. ואת הפסטרמה מנתח שלם עושים מלא נתחים שלמים, קטנים כאלו, שחיברו אותם, הדביקו אותם אחד לשני. אין, נגיד יש שם פסטרמה הודו מנתח שלם, ואתם רואים כזה דבר. אין הודו שיש לו חזה כזה גדול, שתדעו. זה פשוט מלא חתיכות קטנות, מודבקות אחת לשנייה. אוקיי? זו השיטה. אני רק אמרתי. אני צריך להגיד שההודו הזה הוא מומלץ ביותר על ידי תזונאיות. על פי סקר שנעשה על ידי איזשהו מכון, הוא מומלץ ביותר. קל מאוד לכתוב דברים כאלה על האריזות. זה אותה פסטרמה הודו, כן? סליחה, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. זה לא שהפסטרמה הודו מומלצת ביותר על ידי תזונאיות. אם קוראים ממש לעומק והולכים לשאול את החברה, ההודו הוא מומלץ ביותר על ידי תזונאיות. אבל אתם, בגלל שזה נמצא על האריזה של הפסטרמה הודו, תחשבו, כמובן בצדק, שהפסטרמה הודו מומלצת ביותר על ידי תזונאיות. אבל זה רק בשר הודו מומלץ על ידי תזונאיות, גם עם זה אני לא מסכים, אבל זה לא משנה. זו הדרך. מהודו, שהוא מומלץ ביותר על ידי תזונאיות. עוד אריזה של בשר, זה קצת בשר, ואז נעבור ללחם נראה לי. או לקולה אולי לפני זה, אני אף פעם לא זוכר את הסדר של השקופיות. אני גם כל הזמן מוסיף שקופיות, כי אני כל כך נהנה מהטיולים בסופר. אלו קציצות עוף והודו. אני רוצה להגיד שאלו קציצות אמיתיות. כי כתוב באמת שאלו קציצות אמיתיות. אין שום הגדרה חוקית לקציצות אמיתיות. אוקיי? אין שום דבר שאנחנו יכולים להגיד על קציצות אמיתיות, חוץ מזה שהן אמיתיות. אתם יכולים, אם אתם תעשו חישוב של כמות הבשר שיש בקציצות האמיתיות, יש למישהו מחשבון? זה 23, פלוס 16, פלוס 15, הגעתם ל-54. אלו קציצות אמיתיות, שרק 54% מהם הוא באמת בשר. אוקיי? מה? זה שומן, זה כולל שומן. אני רוצה להגיד לך, אני עושה קציצות כבר המון שנים בבית שלי, בשבתות, בחגים, למשפחה, מ100% בשר. ועוד אף קציצה אצלי לא התפרקה. בסדר? אני רק אומר, תעשה ניסוי בבית, תעשה קציצות מדהימות אני עושה, באמת. ותבוא, תבוא באיזה שבת. חמותי מאוד אוהבת את הקציצות שלי. בלי כלום, בלי קמח, בלי ביצים,
אנשים שומעים כל מיני דברים מוזרים נורא בקציצות, רק שתדעו, אני שמתי לב, לחם מושרה במים, תפוחי אדמה, אין שום סיבה. תיקחו בשר. מקסימום אני מוסיף, לפעמים אני קוצץ בצל פנימה, שם קצת כוסברה טריה, תבלינים, קצת שמן זית, סומק, מלח, עושה רוטב, לפעמים כן, לפעמים לא, לפעמים אני סתם קצת צולה את הקציצות בשמן זית, לפעמים אני עושה איזה רוטב טוב של עגבניות, זה הכל. אז אני מאוד מאוד מציע, אלו קציצות באמת אמיתיות, מה שאני עושה, לא אמיתיות כמו פה, והן טעימות דרך אגב בכל ארוחה. אז שימו לב שפה יש מעבר לבשר, דבר ראשון יש בשר עוף 23, ואז מים ואז בשר הודו 16, מתוך זה אתם יכולים להסיק שיש פה יותר מ-16% מים. זה מדהים. יותר מ-16% מים. כמובן שאם שמים מים צריך אחרי זה להחזיק את זה איכשהו. ואז כדי להחזיק את זה שמים פירורי לחם, שבבי תפוחי אדמה, חלבון סויה, שבבי בצד, שמן צמחי, תערובת טיבול, מלח, חומרי טעם, מייצב וכולי. בסדר? אז זאת עוד דוגמה. אוי, וזה שניצל שאני מאוד אוהב. שניצל קריספי. למה אני רוצה ברר לכם את זה? כי כתוב שזה עשוי מ-100% חזה עוף. מה אתם חושבים? זה לא שזה עשוי מ-100% חזה עוף. זה אומר שהעוף שזה עשוי ממנו הוא 100% חזה עוף. אתם מבינים? אבל אם הופכים את האריזה, מגלים שה-100% חזה עוף הזה הוא רק 52% מהשניצל. אתם מבינים? זה מדהים. רק צריך להפוך את האריזה ולקרוא את הרכיבים, להבין את זה שזה עובד לפי הסדר, ותראו כמה דברים גילינו. דרך אגב, זה תרגיל מדהים, אני ממליץ לכל ההורים לילדים לעשות עם ילדים. תרגיל חקר ראשון במעלה. ללכת ולראות מה כתוב על האריזות, ולנסות ללמוד מזה, לעשות את החישובים, כמה יש מכל דבר, זה מגניב אותם. הם אחרי זה מסתובבים שעות בסופר עם מחשבון, תאמינו לי, ומנסים לחשב את זה. ולא עם הילדות שלי, כי הילדות שלי לא אוכלות בסופר, אבל ראיתי את זה אצל ילדים אחרים. אז עוף, 52%, ואז יש את הציפוי והמרינדה, שזה מים, שמן צמחי, קמח חיטה, תערובת טיבול, המילה אורז, סיבי לימון. סיבי לימון אף פעם לא ראיתי. מסמיך טבעי, סום, תערובת טיבול, המילה אורז. מוצאים פה כל מיני דברים מוזרים הרבה פעמים. בסדר? אז שימו לב לעניין הזה, אם אתם קונים שניצל, דרך אגב, גם שניצל מאוד פשוט לעשות בבית. רק שתדעו. אפילו יש היום פירורי לחם מקמח מלא, גם אפשר בכלל לא להשתמש בפירורי לחם, לתרום קצת סום עם שיבולת שועל, פעם היינו עושים את זה אצלנו. אוקיי? שתדעו. עם שמן זית כמובן, מי שהיה בהרצאה הקודמת. לא עם שמן קנולה, חס וחלילה, אלוהים ישמור. טוב, זה משהו שרציתי להראות לכם, התלבטתי לגביו, אבל רק כדי להראות איך זה עובד עם זה לפני כמה ימים היה בעיתון, רק כדי להראות איך זה עובד עם החברות הגדולות. יש את החברה הזאת שנקראת עוף הגליל. ואם אתם רואים, אתם לא רואים, אני אספר לכם שמסומן שם בצד הסמל של תנובה. והייתה איזושהי בעיה עם העוף. ואז אמרו, טוב, יש פה את תנובה, הסמל של תנובה נמצא על העוף. אז אנחנו, זה סימן של תנובה, זה סימן רשום, אנחנו נתבע את תנובה. ותבעו את תנובה, אבל תנובה אמרה, תשמעו, אבל זה לא באמת אנחנו. זה רק הסמל שלנו. בעצם, אנחנו רק משווקים את זה. אין לנו שום אחריות על מה שנמצא בפנים. זה סתם סיפור, שימו לב לאיך מסירים אחריות בתעשייה. הרבה מאוד מהחברות הענקיות שעובדות עכשיו ומשווקות את המזון, הן בעצם רק חברות שיווק. הן רק איזו תחנה בדרך. תנובה היא דוגמה טובה לכך, כי מצד אחד יש מלא חברות בבעלות תנובה. בטח אתם יודעים, קליית יוסי, מעדנות, סנפרוס, טירת צבי, ועוד מלא אחרים, אני לא זוכר כרגע את כולם, אדום, ויש עוד הרבה. וגם היא משמשת כחברת שיווק שמוכרת מוצרים של אחרים, כי היא כבר שולטת בשוק. אז היא רק מוכרת להם את המוצרים. אז רק שזה רק משהו לידיעה כללית. עכשיו תגידו לי מה זה.
מה אתם חושבים שזה? מה? גם אני לא יודע מה זה מים אוסמוטיים. מה זה שמן זית? לא, סתם, זה באמת, זה טישו, זה טישו. פשוט זה נראה כל כך דומה לרשימת רכיבים של אוכל, שאנשים לא היו מבדילים. אבל תראו, פעם היינו קונים טישו בסופר. היו בו רכיבים? אף פעם לא היו רכיבים בטישו שלי. טישו פשוט, היום תראו כמה דברים שמים לכם בטישו. זה בדרך כלל, האמת שזו תמונה שאני משתמש בה בדרך כלל בהרצאה שאני עושה על חיידקים. ועל איך אנחנו הורסים עם כל מיני טישואים בין השאר. ומגבונים לחים, חס וחלילה שאף אחד לא ישתמש פה וכאלו, את המערכת החיידקית שלנו על האור, אבל זה רק הייתה דוגמה, זה לא באמת זה. מגבוני טישו עם תחליב אלוברה. וזה משהו יפה. אתם רואים את התפוחים האלה? כן. בעצם תפוחים כדי שישמרו יותר, רוב התפוחים שאנחנו אוכלים לצערי הם לא תפוחים שנקטפו עכשיו. מעט, העונה של תפוחים היא מאוד קצרה, וכדי שנאכל תפוחים צריך לשמור אותם ובעיקר לייבא אותם. ורוב התפוחים עוברים תהליך של הברקה. בכלל, כל התהליכים האלה, יש כל מיני תהליכים שהם נעשים עם מה שנקרא מסייעי ייצור, ויש איזה עוד שם שכרגע לא זוכר, של דברים שנשארים מתהליך הייצור. אני אתן כמה דוגמאות, אני משתמש בתפוחים רק כדוגמה ראשונית. דבר ראשון, התפוחים מבריקים כי שמו עליהם חומר הברקה. חומר הברקה של התפוחים הוא מורכב משומן דקלים והפרשות של קינים שגדלות בג'ונגלים של הודו ותאילנד. זה מה שהופך אותם לכאלו מבריקים ויפים. כן. זה לא לטבעונים. כשרוחצים אותם טוב עם חומץ זה נעלם, אבל זה גם עובר שהתפוח הזה הוא מאוד ישן בדרך כלל. אני אגיד לכם עוד כמה דברים שהם תסחיפים שלא רושמים לנו אותם. לדוגמה, בצימוקים שאתם קונים, הרבה פעמים שאתם קונים צימוקים הם קצת מבריקים כאלו. מה זה, למה הם מבריקים? כי משתמשים בשמן פרפין. שמן פרפין הוא חומר משלשל. אם תאכלו יותר ב-300 גרם צימוקים בבת אחת, אתם בוודאות תשלשלו אותם החוצה. אוקיי? זה לגבי צימוקים מבריקים. עוד דוגמה זה הליצ'י. ליצ'י בישראל הוא אדום ורך, נכון? כשהוא מגיע לסופר. אבל בעצם אם תיקחו ליצ'י ותשימו אותו בצד לכמה ימים, הוא יהפוך להיות ליצ'י שלא קניתם בסופר, חום וקשה. הפרי בפנים הוא אותו פרי, זה מדהים. חום וקשה, זה הכל. אבל הישראלים אוהבים את הליצ'י רק כשהוא אדום ורך. זו מוזיקה מאוד יפה. לקריסמס. הישראלים אוהבים את הליצ'י רק כשהוא אדום ורך, ולכן, אחרי שכותבים על את הליצ'י, מכניסים אותם לאוהלים של גופרית. מפוצצים בעצם כמו פצצות גופרית כאלו, וזה מה ששומר עליהם אדומים ורקים. זה לא טוב. צריך לקנות ליצ'י אורגני, ויש כזה, אבל אם לא השגתם, לפחות אל תפתחו את הליצ'י עם הפה, כמו שרוב האנשים עושים. כי הוא מלא גופרית. בסדר? הקליפה מלאה גופרית. אם כבר קניתם ליצ'י ואכלתם ליצ'י שהגיע מהסופר, תפתחו אותו עם הידיים, תקלפו אותו עם הידיים. עדיף עם כפפות, ולא עם הפה. חסה ועלים שהם ארוזים, אתם יודעים, מראש כאלו, של שטראוס וכל מיני כאלו, חסלת ועניינים כאלו. זה משתמשים בתמיסת כלור כמובן כדי לשטוף אותם, ולא צריך לכתוב את זה על האריזה. איזה עוד דוגמאות יש לי? תמרים. רוב התמרים, כל התמרים הלא אורגניים, נשטפים בגלוקוזה כדי לשמור עליהם. אתם לא רואים את זה, אבל בעצם שוטפים אותם בתמיסת גלוקוזה, כי זה יוצר להם כמו ציפוי קטן כזה, שאתם לא מרגישים שעוזר בתהליך שימור שלהם. יש עוד הרבה דוגמאות, אני רק נותן פה איזה ככה בסיס לכל החומרים שאנחנו בכלל עוד לא יודעים עליהם. זאת אומרת, אתם יודעים, גם סיפור הסיליקון בחלב של תנובה. זה לא שהיה אסור להשתמש בסיליקון. היה מותר, לא היה חייבים לכתוב את זה, ופשוט הם השתמשו ביותר מדי. זו הייתה הבעיה. הבעיה לא הייתה שהם השתמשו בסיליקון, זה היה חלק ממה שמותר.
זה היה פרשה כבר עתיקה. משהו עם חלב מעניין על מה שעושים ולא אומרים לנו, אז שני דברים על חלב שעושים ולא אומרים לנו. אחד זה שכשעושים פסטור לחלב, במיוחד במפסטרות הגדולות של היום, אז הסידן שוקע. עכשיו, לאף אחד אין כסף לגרד אחרי זה את הסידן זה הרבה יותר משתלם להוסיף סידן אחר. אז בעצם, כשמפסטרים את החלב, הסידן שוקע, מוציאים את החלב ומוסיפים לו סידן אחר מן החוץ. ולא חייבים לכתוב את זה. עוד משהו עם חלב, אתם יודעים שבישראל על פי התקן, אתם יודעים, בטח אתם כולכם קיבוצניקים, אז אתם יודעים שבחורף יש יותר חלב ובקיץ יש פחות חלב? זה אתם יודעים, נכון? ויש, בגלל עודפי החלב צריך לעשות משהו עם החלב, ומה שעושים זה מייבשים אותו. ומשתמשים אחרי זה באבקה. בישראל, אם אתה משתמש באבקה כדי לייצר גבינה, אתה לא צריך לכתוב שהשתמשת באבקה. אז מה שעושים, מייבשים את עודפי החלב בחורף, והרבה מאוד, לדוגמה, מהגבינות שאתם אוכלים בקיץ, הם בעצם מאבקה, שמעלו אותה במים וקראו לה חלב. זה על פי התקן הישראלי של החלב. טוב, הייתי יכול להמשיך ולהמשיך, אבל זה היה ככה, בשביל שתדעו מה הולך. טוב, תראו, האריזות הן מאוד מאוד יפות, והן מאוד מאוד בנויות כדי להטעות אותנו. מה עשויה נועם? אני לא יודע, בטח מגבינה. סתם שמתי פה את התמונה הזאת, אין לה משמעות, אל תתייחסו. אני אבל יכול לדבר על המיץ תפוזים, סחוט. דבר ראשון, יש מותג של מיץ תפוזים שנקרא סחוט טרי. חשוב להגיד שהשם של המותג זה סחוט טרי. אין שום משמעות לזה, זה לא אומר שהתפוזים הם סחוטים טריים, כן? בעצם מה שקורה, איך עושים מיץ תפוזים כזה של פריגת וכל האלו, בעצם מה שעושים זה סוחטים תפוזים, לא ממש במסחטה כמו בבית, כן? ואז יוצא מיץ. ואז מתוך המיץ הזה מפרידים את הפלפ, את הבקבוקונים, שוטפים אותם, מנקים אותם מה שנקרא, ומאפסנים אותם בצד עד שיצטרכו אותם. ואז לוקחים את כל המיץ שנשאר ומפסטרים אותו. במהלך הפסטור הולך הטעם, אבל הם חכמים, הם תופסים את הטעם, זה כמו שמן הטרי כזה, ושומרים אותו במקום אחר, ואז נשאר מיץ נקי, בלי טעם ובלי בקבוקונים, אותו מקפיאים בקוביות ענק. דרך אגב, ברוב המקרים, זה כבר מגיע ככה באוניות, הקוביות מיץ, זה מגיע מברזיל, ברזיל היא מגדלת את התפוזים הגדולה בעולם. חלק קטן ממה שפריגת עושה מגיע באמת מתפוזים פה, או החברות האחרות, ומה שעושים כשרוצים לעשות מיץ בעצם, את המיץ שאתם קונים בסופר, לוקחים את הקובייה, מפשירים אותה, מחזירים לה את הטעם, מחזירים לה את הבקבוקונים, מכניסים לזה, מפסטרים שוב פעם, ואז מוציאים את זה לחנויות. היה סיפור עם פרימור או פריניב, אני כבר לא זוכר, תוכלו לחפש את זה אחרי זה בגוגל, היה סיפור עם פרימור או פריניב שפריגת גילו שלא מתקלקל להם המיץ. זה היה ריגול תעשייתי אחד אחרי השני. חלק גדול מהבעיות ככה מתגלות. הם גילו שלוקחים בקבוק שלהם, אתה שם בקבוק של פריגת בחוץ, בכל זאת אחרי כמה ימים הוא מתפוצץ, כי יש שם תסיסה. הם גילו שהם שמים בקבוק שלהם, והוא לא הבינו למה, איך זה קורה. זה הייתה איזו חברה מהחברות הקטנות, הצעירות יותר. ואז הם לקחו את הבקבוק למעבדה, עשו מחקר מאוד מאוד גדול, ומה שהם גילו זה שהבחור שהיה טכנולוג המזון של החברה הזאת, היה קודם טכנולוג מזון של חברת בשר גדולה. והוא אמר להם, תשמעו, יש חומר ממש ממש טוב לשימור, זה היה איזה סוג של אנטיביוטיקה, שפשוט אפשר להכניס למיץ וזה ישמור עליו, שזה לא היה חוקי, והם הכניסו את האנטיביוטיקה הזאת למיץ, ובגלל זה הוא כמובן לא התקלקל. היה תביעה מאוד גדולה, אתם יכולים לחפש עכשיו הם כבר לא עושים את זה, אבל פריגת תבעו אותם על זה שהם השתמשו בחומרים אסורים. אז זה ככה לגבי מיצים. מיצים, תראו, זה דבר מאוד מסובך, כי אני יכול להגיד, מיץ תפוזים כזה של טבעי יחסית, הוא הרבה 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 יותר טוב מנגיד קוקה קולה, אוקיי? עוד מעט נגיד כמה מילים על קוקה קולה. אבל עדיין, זה מיץ מאוד סוכרי. זה לא הדבר הכי מזין שהייתי נותן לילדים לשתות. זאת אומרת, אם ילד יחליף את הקולה שלו במיץ תפוזים, זה בסדר, אבל זה עדיין לא טוב. כי זה
טבעי זה בסדר לשחות, גם כמה כבר את סוחטת טבעי. זה לא זמין, כמו שזמין המיץ תפוזים שעומד בזה, או מיץ תפוחים, וכל הזמן מוזגים אותו. זה עדיין המון המון סוכר בלי כלום בפנים. כי סחטו את זה. זה לא כמו לאכול תפוז, שיהיה ברור. לאכול תפוז זה מזין. לשתות מיץ תפוזים זה משהו אחר לגמרי. אוקיי? סוכר זה סוכר, בכל זאת. תראו, קוקה קולה זה... בדיוק ראיתי פרסומת לקוקה קולה היום. קשה מאוד לפספס דרך אגב. לא משנה לאן אתה הולך. אתה מוצא פרסומות לקוקה קולה. קוקה קולה הוא המשקה הנשתה ביותר בישראל. בן אדם ישראלי בממוצע שותה פחית קולה אחת ביום. עכשיו אני מדבר רק על קוקה קולה של קוקה קולה. לא על זירו ולא על דיאט קולה ולא על ארסי קולה. רק קוקה קולה של קוקה קולה. בן אדם ממוצע שותה פחית ביום. זה נתון דרך אגב נורא והיום. וקוקה קולה משקיעה הרבה מאוד כסף בשיווק שלה, בעיקר אצל אוכלוסיות חלשות. אתם תיסעו לנצרת בקריסמס, אתם תראו מלא פרסומות, כל השלטי חוצות, מלא משפחות מאושרות, בהירות אור ומצליחות, יושבות ושותות קולה בחג. ככה נראות פרסומות של קוקה קולה. שימו לב, אז זאת דוגמה מהעבר, זאת דוגמה אתם יודעים, זאת דוגמה מנצרת של לפני כמה חודשים, משקיעים המון בשיווק. אני חייב להגיד שזה אולי אחד הדברים הכי מרגיזים שיכולים להיות. איך אנחנו נותנים לילדים לשתות סוכר מעורבב עם קצת קפאין. אתם יודעים, שאלו את קוקה קולה, למה אתם שמים קפאין בקולה? למה זה חשוב? והם אמרו, זה עניין של טעם. אז חוקרים עשו ניסוי, ונתנו לילדים קולה עם קפאין ובלי קפאין. הילדים לא הבדילו בין קולה בלי קפאין. עם קפאין, אם רק אלה שקיבלו בלי קפאין, אחרי כמה זמן הפסיקו לשתות קולה. כי הקפאין ממכר. ערבוב, אנחנו יודעים היום של ערבוב של סוכר וקפאין, אתם יודעים את זה, כי אתם שותים קפה וממש רוצים אותו עם סוכר, אתם לא הייתם שותים אותו בלי הסוכר. ערבוב של סוכר עם קפאין ממכר. אין מה לעשות, אנחנו נותנים, לא תיתנו לילדים שלכם לשתות קפה, אבל קולה? זה משהו מדהים. לא תיתנו להם לעשן, נכון? אבל קולה ייתנו להם, חופשי. גם אם לא חופשי, זה עדיין. גם לעשן אתם לא נותנים מדי פעם, נכון? לילדים. אותו דבר עם קולה. קולה זה אחד הדברים הכי מדהימים שיש מהבחינה הזאת. אין לזה שום ערך תזונתי, אך ורק נזק נקי לבריאות שלנו. נזק נקי לבריאות שלנו. תלוי איזה גודל של קולה שתית. אני חושב שבחצי ליטר יש 15 כפיות סוכר, משהו כזה, אם אני לא טועה. תחשבו איזה דבר זה. אני לא זוכר את המידה המדויקת, אבל אני בטוח שתוכלו למצוא את זה די בקלות אם תחפשו. כמות סוכר, ותראו, הפחית הזאת ליום שציינתי, תחשבו כמה באמת אנשים שותים משקאות מסוכרים או ממותקים. אם זה רק פחית אחת לבן אדם ליום, תחשבו, הרי אני לא שותה, זה כבר העלה את הרמה אצל אחרים, וגם חלק מכם לא שותים, ויש עוד משקאות ממותקים, הרבה מאוד משקאות ממותקים, זו תעשייה מאוד מאוד גדולה. לא סתם הם מצליחים להפעיל כל כך הרבה לחץ על משרד הבריאות. יש להם המון יכולת הפעלת לחץ, שתדעו. המון יכולת, הרבה יותר ממה שיש לנו. וגם המון יכולת שיווקית. דיברנו על פרסומות קודם, אתם יודעים, פעם כשאני הייתי ילד, ובטח כשאתם הייתם ילדים, היו פרסומות לפירות, אתם זוכרים? כן, אלברט פירות, עגבנייה, בדיוק ראיתי את זה, יש את זה ביוטיוב, זה מדהים להיזכר, על החציל, כל מיני כאלו, אז שימו לב, כבר אין כאלו. תסתכלו בפרסומות שיש בטלוויזיה היום. זה מדהים איך נעשה שיפטינג כזה. זאת אומרת, גם הילדים של היום, צריך לדעת, אוכלים פי כמה וכמה סוכר ממה שהדור שלי אכל כשאני הייתי ילד. בחיים לא היינו חושבים לאכול כמות כזאת של סוכר מעובד. אוקיי? טוב, חיטה. כמה זמן אני כבר מדבר? אני כבר מדבר המון זמן. לא הזהרתם אותי.
זה ייתן לי אנרגיה. תראו, נכון, זה גרעין החיטה. אני לא אתן לכם את כל הסיפור של התקן של החיטה, דיברתי על זה קצת, אם אני לא טועה, במפגש שעבר. אני רק אגיד שבעצם אנחנו רוצים לאכול רק קמח שנטחן מגרעין החיטה בשלמותו. ובעצם היום נכנס לפני חודשיים, נכנס לתוקף התקן החדש של הקמח, שאומר שקמח מלא חייב להיות קמח מלא. עד לפני כמה חודשים, קמח מלא לא באמת היה חייב להיות קמח מלא. כמו שאמרתי, לא ניכנס לכל הסיפור והתהליך, אני רק אגיד שהיום מאוד מאוד חשוב באמת לקרוא את האריזות של הלחם, כדי להבין מה יש לכם באמת בלחם. דבר ראשון, חשוב באמת להגיד שאין באמת לחם מסחרי שאני מכיר שהוא טוב. זאת אומרת, אם קניתם לחם בסופר, צאו מתוך נקודת הנחה שהוא לא משהו, בתור התחלה. אם כבר קניתם, תקנו את הכי טוב, ועוד מעט נסביר איך קונים את הכי טוב, אבל קודם כל תדעו שהוא לא משהו. עדיף לקנות לחם, עדיף להשקיע. אם יש משהו שאתם משקיעים בו, עדיף להשקיע ולמצוא מאפייה קטנה, ויש עכשיו בכל מקום שאני עובר בו מאפיות קטנות, ולקנות לחם מלא, לחם שיעור מלא אמיתי, שנטחן מהגרעין בשלמותו. זה ממש צצות היום המאפיות האלה כחול על שרש שפת הים, כפטריות אחרי הגשם. אם היה לי עוד משפט, הייתי גם אומר עוד איזה משפט, אבל לא מצאתי עוד איזה משהו להגיד בנושא. בכל מקרה, תלכו למאפייה כזאת ותקנו לחם טוב ואמיתי, לחם מקמח שנטחן מהגרעין בשלמותו. בעצם היום כשמוכרים לכם לחם, שימו לב, תקראו את המרכיבים של הלחם בסופר. היום שאתם קונים לחם בסופר, זה לחם שבדרך כלל הוא לא קמח מלא שנטחן מגרעין החיטה בשלמותו. בעצם היום כשמסמנים קמח, צריך לכתוב קמח מלא, או בסוגריים שנטחן מגרעין החיטה בשלמותו, ואז זה אומר שלקחו את הגרעין כולו של החיטה, תחנו אותו ויצא קמח, או שצריך להיות כתוב קמח מלא, ואז בסוגריים את הרכיבים שלו. וזה אומר שבעצם הרכיבו קמח מרכיבי חיטה. אוקיי? שונים. שהגיעו ממקומות שונים, לא משנה כרגע מאיפה. אני לא מצאתי עדיין לחם מסחרי, בטח יש איזה אחד או שניים, שהוא לחם מסחרי מקמח מלא שנטחן מגרעין החיטה בשלמותו. אתה רוצה להגיד קמח מחיטה מלאה? לא, לא, לא. מה זה קמח מלא? לא. קמח מלא זה ההגדרה לקמח שהוא מורכב מ-100% מחלקי החיטה. יש שתי דרכים להכין קמח מלא. דרך אחת זה לקחת את גרעין החיטה, לטחון אותו ושיצא קמח, והדרך השנייה זה להרכיב אותו, לקנות חלקי חיטה ולהרכיב אותם. זה, לטעמי, יש מחקרים לכאן ולכאן, הרבה פחות טוב מלקחת את הגרעין ולטחון אותו. גם אם אתם קונים קמח לעשות לחם בבית, תקנו קמח מלא שנטחן מגרעין החיטה בשלמותו. זה מאוד מאוד חשוב. תראו, דיברנו קודם על הפיקוח על המחירים. שוב פעם אני אומר, משרד הבריאות, גם יש עכשיו פרסומת בטלוויזיה של משרד הבריאות שעוסקת בזה, מאוד דוחף לעבור לקמח מלא. הוא דוחף את צה"ל לעבור לקמח מלא, ללחם מקמח מלא, הוא דוחף את בתי החולים לעבור ללחם מקמח מלא, ובמרכז, שם זה מתחיל תמיד הכל, כבר חלק מבתי החולים עוברים ללחם מקמח מלא, הוא דוחף את מערכת החינוך, בתי הספר, גני הילדים, לאט לאט עוברים לקמח מלא, אני לא יודע אם אתם שמים לב, חוזר מנכ"ל וההמלצות לגני ילדים ולמעונות יום, הופכים להיות כולם לדגן מלא. משרד הבריאות מבין שאנחנו יורים לעצמנו יריות ברגליים כשאנחנו אוכלים קמח לבן, אבל מה שהם לא מצליחים לעשות, זה להזיז את הפיקוח על הלחם המלא. הדבר הכי משמעותי שאפשר לעשות, זה להזיז את הפיקוח על הלחם לקמח מלא. משרד הכלכלה פשוט לא מוכן לעשות את זה בגלל הלחצים של המאפיות. אחת התקוות הגדולות מוועדת ההסדרה, מוועדת הסוכר, הייתה שהם ימליצו להזיז את הפיקוח הזה. ממה שאני שמעתי מהשמועות שלי, מהאנשים שאני מכיר בפנים, זה בינתיים לא חלק מההמלצות. אני מאוד יופתע אם זה כן יהיה בסוף, אבל כשאנחנו מדברים עם אנשים, אני כל הזמן אומר, אנחנו רוצים רק קמח מלא. בכל דבר דרך אגב, לא רק בלחם. אתם צריכים לשים לב. אתם רוצים את הקמח מלא גם בבייגלה שלכם, גם בפסטה שלכם, גם בפתיתים שלכם, גם בקוסקוס שלכם, וגם בבורקס אי אפשר לעשות ממש מקמח מלא, אז פשוט צריך להפסיק לאכול בורקס, אוקיי? או קרואסון. תאכלו דברים אחרים. טוב,
רק כדי להראות, קמח חיטה כפרי. כפרי? אין דבר כזה דרך אגב, אין הגדרה לקמח חיטה כפרי בתקן, אף אחד לא יודע מה זה, אוקיי? דרך אגב, הם איימו לתבוע אותי כבר, התחנות הגדולות, ולא יודע, לא הגיע עדיין כתב התביעה, זה היה לפני כמה חודשים. קוראים לזה התחנות הגדולות של ארץ ישראל בחיפה. זה היה מאוד לא נעים, שתדעו. כי אמרתי שיש בעיה עם הניסוחים שלהם. גם הרדוף, לא משנה, נדבר על זה עוד מעט. הנה, קמח חיטה מלא אורגני. זה בעצם, גם פה קיבלתי טלפון מהבעלים של הרדוף. הם הבטיחו לי שהם ישנו את זה. זה אני רוצה להגיד, הם הבטיחו לי שהם ישנו את האריזה בעקבות מה שפרסמתי. אני לא יודע אם זה קרה, אני מאוד מקווה שזה קרה. אני צריך ללכת לבדוק באמת איך נראה עכשיו קמח של הרדוף. עכשיו, כתוב פה קמח חיטה מלא אורגני. מכיל לפחות 90% מגרעין החיטה, נטחן מגרעין החיטה בשלמותו. דבר ראשון, זה לא הגיוני. אם הוא נטחן מגרעין החיטה בשלמותו, הוא לא יכול להכיל רק 90% מחלקי החיטה. אין דבר כזה, לא יכול להיות שהוא נטחן מגרעין החיטה בשלמותו והוא מכיל רק 90% מחלקי החיטה, ואם הוא כן מכיל רק 90% מחלקי החיטה, אז זה לא חוקי. כי על פי התקן הישראלי, אם הוא קמח מלא, הוא חייב להכיל 100% מחלקי החיטה. אז פרסמתי את זה, ואז קיבלתי טלפון, אמרו לי, לא, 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 לא. הקמח שלנו מכיל 100% מחלקי החיטה. אמרתי, מצוין. אז למה רשמתי שזה 90%? רשמנו את זה רק ליתר ביטחון. שזה כבר, למה רק ליתר ביטחון? אבל אם הוא מכיל, אנחנו יכולים להוכיח לך שהוא מכיל, הם אמרו לי, 100% מחלקי החיטה. אנחנו נשלח לך את הבדיקות מעבדה מהתחנה. אמרתי, זה נהדר. אז למה אתם צריכים לרשום ליתר ביטחון שזה מכיל 90% מחלקי החיטה? הם לא ידעו לענות. דרך אגב, זה רק אומר שאין להם מושג מה הם כותבים על האריזות. יש את התמונות של בחרנו תירס מעולה ושמנו אותו בקערה זכוכית קטנה, ואז הוספנו קמח וחלבון חיטה ביחד בצלחת כזאת יפה, עם מגבת יפה מעוצבת ליד, והבאנו חלבון ביצה וציפינו בפירורי לחם, הרבבנו טוב טוב ויצרנו שניצלים. זה נראה ממש מזמין לאכול, אני חייב להגיד. טיבלנו קצת בקמצוץ מלח, ואז מסתבר שבמפעל שם יש להם תנור ביתי כזה, אתם רואים פה למטה? תנור קטן ביתי, ויצא לנו שניצלים כאלה יפים, אבל אז כתוב פה בצד, אתם רואים, אם אתם יכולים להסתכל על הצד, כתוב התמונות להמחשה בלבד. זה עצוב. אז רק שתדעו. זה לא באמת נראה ככה, אבל האריזה רוצה לגרום לנו לחשוב שככה נראה המפעל מבפנים. טוב. זה החלב החדש שיצא של מחלבות הגולן. חלב הרים טהור. לא ברור. זה השם של המותג כמובן, אי אפשר להתווכח עם שם של מותג. זה פרות מדהימות מרמת הגולן. יש לזה המשך אבל חכו. הנה, זה הטקסט. חלב הרים טהור מפרות רמת הגולן. אוקיי? הנהנות מאוויר הרים צלול, אי אפשר להתווכח עם זה, בתוך הרפת אומנם, אבל אוויר הרים צלול, בצפיפות. מי מעיינות עשירים במינרלים, שזה מים של הברז ברמת הגולן, אוקיי? מרחב גידול נקי ומאוזן, על פי ההגדרה של משרד החקלאות, נקי ומאוזן, כן, מאוזן, הוא ישר. ושימו לב לשתי מילים האחרונות, ואקלים ייחודי. כל מקום, דרך אגב, יש בו אקלים ייחודי. אני מקווה שאתם יודעים את זה. אבל זה מדהים איך אפשר באמצעות ניסוחים כאלה ככה מתפלפלים להגיע לכאלו רמות. זה פשוט חלב רגיל שהגיע מרמת הגולן. זה הכל מתגו אותו פשוט הרבה יותר טוב. טוב, זה נעבור. אני רואה שנגמר לי הזמן. אני רוצה עוד לדבר על שמן, ואז לתת לכם איזו דוגמה יפה מאיזה משהו מעניין. ואז נפתח שאלות. אבל אני גם רוצה להגיד על זה משהו, בסדר? תפוזינה, משקה קל תפוזים עם חתיכות פרי. שנייה, אז כתוב ללא חומרים משמרים.
אז דבר ראשון יש בזה, אם למדנו קודם איך קוראים לזה, יש בזה מים. ומה המרכיב השני לפי דעתכם? סוכר, יפה. ומיץ תפוזים יש 11.5%. זאת אומרת שיש יותר סוכר, לא, יש יותר סוכר מאשר 11.5% במוצר, כן? וחומצת מאכל, חומצת לימון, ללא חומרים משמרים. זה לצרכים אחרים. מייצבים טבעיים, חומרי טעם וריח, צבע מאכל טבעי ומווסתי חומציות. אוקיי? זהו, אז רק תדעו, זה מה שיש פה. אני מקווה שלא שתיתם את זה. מישהו פה שתה את זה? צריך להיבדק? צריך להיבדק לפני שהוא הולך לישון היום. טוב, על שמן מזוכח דיברתי בהרצאה שעברה. אז מי שלא היה, שידע שצריך לבוא להרצאות ולא להתעצל ולהישאר בבית. שמן מזוכח הוא אחת הבעיות הכי גדולות שלנו, כי הוא מאוד יפה, והוא צהוב ומשווק יפה, ואתם כולכם יודעים שהסיבה שהוא יפה זה בגלל כמו שאמרתי בהרצאה שעברה, שטפו אותו עם סודה קאוסטית, ולכן הוא כל כך יפה, ואחת באמת, אני בא לפה לא רק עם דברים קשים להגיד, אלא גם עם בשורות. אתמול דיברנו בהרצאה שעברה שלנו, על כך שענף הזית נמצא במשבר מאוד גדול, והתקן החדש לשמן זית כבר 3.5 שנים נמצא אצל שר הכלכלה, אתם זוכרים שלא חותם עליו ולכן התקן לא נכנס לתוקף, אז אני חייב להגיד שאתמול נחתם התקן של השמן זית. זה לא אומר עוד הרבה, זה אומר שיש עוד בערך שנה-שנתיים של הכנה לקראת שייכנס התקן לתוקף, אבל זו התקדמות מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת כבר אין דרך חזרה, בקרוב שמן הזית שלנו ייראה אחרת לגמרי, ונוכל להבחין בין שמן זית מקומי לכזה שאינו מקומי. אוקיי? היום קשה מאוד להבחין, הדוגמאות שנתנו זה דוגמאות כמו זטה ויד מרדכי, שחלק משמן הזית שלהם הוא מיובא, חלק הוא מקומי, אבל אנחנו לא יכולים לדעת את זה, כי אין חובת סימון על שמן זית אם הוא מקומי או לא. אני תמיד נותן את הדוגמה של הפרסומות, הטקסט הפרסומי של זטה, שהוא מדהים, שוב פעם, הוא מדהים בתחכום שלו, באיך הוא לוקח את הציבור וגורם לו לחשוב משהו. דבר ראשון, המותג, זטה, בטבעת הגלילית, טוב, זה ברור, אבל גם הטקסט שרשום מאחורה, אתם בטח לא רואים, כי זה קצת טושטש, אבל אני אקריא לכם. שמן זית זטה נמסק, דבר ראשון, דרך אגב, לא מוסקים שמן זית, מוסקים זיתים, אבל לא משנה. שמן זית זטה נמסק בקרמים מובחרים, על זה אנחנו לא יכולים להתווכח, וכל טיפה שלו היא חוויה של טעם אותנטי וניחוח נפלא. אנו מפיקים את שמן הזית מתערובת זנים איכותית הנבחרת בקפידה על בסיס ידע רב וניסיון עשיר של מומחי זטה. חשוב להגיד, בשום מקום פה אם תשימו לב הם לא כתבו מאיפה השמן זית. עכשיו אתם בטח חושבים שהם יכתבו, אז הם כותבים מבית הבד הגלילי, אנחנו מגישים באהבה, אופס, לא את השמן. השמן שלנו הוא לא מבית הבד הגלילי, כי הוא מיובא. אנחנו מגישים באהבה את תרבות האוכל הגלילית. שימו לב, ניסוח מאוד מאוד מתוחכם, כדי שתחשבו שהשמן זית שלהם הגיע מהגליל. טוב, כמובן שאתם בטח כבר יודעים, זה התו של שמן הזית הישראלי, של ענף הזית. מי שקונה שמן זית, או שיקנה מחבר שלו, או שיקנה אך ורק, שמן זית שיש לו תו איכות כזה. שום אחד אחר. ויש בכל סופר, יש כאלו גם עם שמן עם תו כזה וגם כאלו בלי תו כזה. זה מאוד מאוד חשוב, זה תו בשנתיים האחרונות בערך. יש את התו הזה, זה תו מאוד מאוד משמעותי, הוא גם ילך עכשיו ויעשה יותר מתוחכם, מוסיפים לו עוד דרגות איכות. זה התו של ענף הזית, מאוד מאוד משקיעים בלהביא שמן זית ישראלי איכותי. אני מקווה שאנחנו נצליח, אנחנו עכשיו ננסה לעשות מהלך. אתם יודעים, תנובה הרי, אם שמתם לב, במועצת החלב, הם השתלטו על שבועות. השבועות בלי סיבה. לא נדבר על זה היום, אבל בלי סיבה. אז שבועות כבר תפוס. אנחנו החלטנו עם הזיתים, בצדק אבל הפעם, להשתלט על חנוכה.
אז תדעו, חנוכה תפוס, שלא יתפסו לנו אותו קוקה קולה או מישהו לפני שאנחנו מתחילים להשתלט, אבל אנחנו בתהליך, אנחנו עובדים על זה עם ענף הזית, בקרוב אנחנו נעשה את זה, וכולכם בחנוכה תשתו מלא מלא שמן זית, ותתגנו את הסופגניות שלכם בשמן זית. סופגניות שיעור מקמח מלא מקומי שנתחל מגרעין חיטה בשלמותו. והריבה? כן? והריבה. שנייה, אז אני אענה לשאלה שלך ואז לשאלה שלי. שמן קוקוס הוא בסדר גמור. לבן על הסופגניות. אני רק מעדיף שמן זית, כי אני יודע מי גידל לי אותו. אותו קוקוסים אני לא מכיר. כן. רק רציתי להגיד משהו בקשר לתווית. היינו בחנות שאמור למכור דברים איכותיים, ביתים, ושאלנו על השמן זית, ראינו בקבוקים שהיה את התווית ובקבוקים אחרים שלא. ושאלנו. למה אין, זה לא אותו איכות? הוא אמר, זה אותו איכות. והוא הראה לנו גליל עם התוויות האלה. בחנות? במקום שנחשב שמוכר הרבה דברים טבעיים. הוא לא סתם... לא, אבל זה גליל שלו, שהוא מייצר את השמן זית, הוא יודע שזה טוב או ש... תראו, יש רמאים בכל מקום, ובכל תו יש רמאים. אולי הוא רמאי. אם הוא רמאי, אז... בסדר? קונים את הגליל. לא קונים. אז שלפחות להסתכל שיש, ראיתי אחר כך בבית, הסתכלתי על הבקבוקים, שזה מוטבע בתוך... מוטבע ולא מדבקה. למרות שיש גם מדבקות שאני יודע שהן גם טובות. תראו, תמיד יש רמאים, תמיד תמצאו רמאים, בכל מקום תמצאו רמאים. הסיכוי שתמצאו אותם בגלל זה אמרתי שדרך יותר טובה מלקנות ככה, לקנות ממישהו שאתם מכירים, ואז פתרתם את הבעיה. אבל את יודעת, לזייף תוויות זה די בקלות. עכשיו מצאו שמן זית אורגני מזויף בדיוק השבוע, ופתחו בהליכים משפטיים, אבל לא תופסים את כולם בטח. טוב, זה טוב, רק זה אותו דבר של זטה יש גם ביד מרדכי, אנו ביד מרדכי אוהבים את מה שאנחנו עושים, בגלל זה מכרנו את כל הזכויות שלנו בשם לשטראוס. הקרבה לטבע והאהבה שלנו לאוכל ולבישול יוצרים את סוד הטעם הנפלא של סבירת המוצרים שלנו. תהליך יצורי דתה, זני זיתים ייחודיים, עסבוני, פירותי ומאוזן בטעמו. אנחנו מציעים לכם את השמן האיכותי, המוכר והאהוב, בבקבוק קשיח ועמיד, קל ונוח לשימוש, בעיצוב שמשדרג כל מטבח. טוב. אוי, הייתי חייב להכניס את התמונה הזאת. פרוביוטיקה לילדים. זה לא הרצאה על החיידקים, אבל אני חייב להגיד שזה מדהים, מדהים. מעבר לזה שיש ויכוח על היעילות של פרוביוטיקה, ברור שמה שמעכב צמיחה של חיידקים איכותיים במערכת העיכול שלנו זה סוכר. אז מה עשו? לקחו את הפרוביוטיקה והוסיפו לסוכר 40 דובונים בטעם שוקולד עם חרובים. מלא לעשות 40 דובונים בטעם שוקולד, ולמה להרוס את הטעם? אם כבר אתם אוכלים משהו רע, אל תאכלו שוקולד חרובי, בסדר? זה לא טעים פשוט. תאכלו שוקולד אמיתי. שנייה, אבל רציתי להראות לכם את הרכיבים. אז ברכיבים יש את החבר'ה הטובים, את קריוס ובקטוס, אצידופולוס, ביפיבטוס וביפידאיום, ורכיבים בלתי פעילים. סוכר, אבקת חרובים, שומן מוקשה חלקית, זה מרגרינה, כן? סיבים, טוב זה בסדר, לציטין, עמילן תירס, טרהלוז, סודיום קרבוקסימטילת צלולוז, זו מילה כל כך ארוכה שאין סיכוי שנצליח להבין מהו, וסודיום קלורייד, קסטן גם, ונילין וחומרי טעם, שוקולד. אוקיי? כן. חומרי טעם, רציתי לשאול קודם, על כל דבר כתוב חומרי טעם וריח, יש משהו שמוגדר שמותר לו להיות? כי זו מקופסה שחורה ששם אפשר לשים כל דבר שהוא... נכון, יש משהו שמוגדר שמותר לו להיות, אבל זה הגדרה מאוד מאוד רחבה. עוד מעט אני הבאתי דוגמה אחת להגדרה מהתקן החדש שהולך להיות של סימון מזון, כדי להראות לכם כמה הגדרות יכולות להיות רחבות. אני עוד מעט אגיע לזה. אבל זו הגדרה מאוד מאוד רחבה. יש תקן להכל, זאת אומרת, יש את רשימת החומרים שאפשר להשתמש בהם, זו פשוט רשימה מאוד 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 ארוכה, שכוללת בה כל מיני דברים שלא בטוח, חלקם אין איתם בעיה בכלל, וחלקם יש, זה עניין, אתה יודע, צריך להתייחס לכל חומר בנפרד, אבל הם לא מתייחסים לכל חומר בנפרד.
טוב, אין פה רמאות, חשוב להגיד, אמרתי את זה בהתחלה, הכל הוא משחק מילים חוקי. טוב, אני עובר על זה מהר, אתם יודעים מה זה דרך אגב? זה לא טישו, אל תדאגו. חלב נוכרי. זה חלב של נוכרים. נוכרים מלא חבר'ה שנוכרים בלילה. לא, זה חלב שהגיע מחו"ל. נכון, זה אחד מהדברים שהיו מאוד חשובים בילדות שלנו. וכן, זה ממרח שוקולד השחר. דרך אגב, למה אני מראה לכם את זה? גם, טוב, ממרח השחר אני מקווה שאין לכם בבית, בכל זאת. אבל מקסימום בסתר, אתם יודעים, לזכור בילדות ביסקוויטים עם קצת ממרח השחר, זה אפשרי כשאתם יוצאים לטיולים, אבל גם, זה לא משהו שהייתי ממליץ להכניס לפה או לפה של הילדים שלכם בעיקר, אבל שימו לב שלא קוראים לזה ממרח שוקולד. אתם יודעים שטבעו אותם, כי זה לא שוקולד. אסור על פי התקן לקרוא לזה שוקולד, לכן קוראים לזה עכשיו קרם מובחר למריחה. רק שתדעו, זה לא שוקולד, אין בזה מספיק מרחיבים של שוקולד כדי שזה ייחשב שוקולד. טוב, עוד דוגמה קטנה, יש פשוט כל כך הרבה דוגמאות פה, איך אנחנו? יש דבש של יד מרדכי, ויש דש של יד מרדכי. דש של יד מרדכי, דרך אגב זה מאוד מטעה. זה מאוד מטעה. הדש זה דבש מעורבב עם ממתיקים מלאכותיים. הנה יש פה סורביטול, 34% דבש ופולידקסטרוזה. 30% דבש ועוד 70% ממתיקים. מה שמדהים, אני יכול להגיד לכם, ממתיקים הם הרבה יותר זולים מדבש. אבל הדש הרבה יותר יקר מהדבש, אוקיי? שימו לב. כי הוא לייט. כי הוא קל, כן. הוא מרזה. טוב, על זה דיברנו פעם שעברה, נכון? אמרנו זייטולה, שמן זית מעורבב עם... שמן קנולה מעורבב עם שמן זית, דיברנו על המחירים, טק, אני פה מוכיח לכם שזה באמת בצולה מהסופר. ומשקה שקדים תנובה. מה אתם חושבים שהכי הרבה משקה שקדים תנובה? מים. סוכר, נכון. מים, נכון, כמובן. ואחריהם סוכר, ו2.5% שקדים טחונים, ועם כל מיני חומרים מייצבים, וגם טריקלציום פוספט, שאני בטוח שאתם יודעים מה זה. זה לא רק תנובה, חלב מלא, טוב, גם חלב מלא בטעם של פעם, זה היה איזה ניסיון של תנובה שהיה מאוד מאוד מוצלח מבחינה שיווקית, מאוד מאוד מוצלח, ולא היה כמעט הבדל בין החלב הזה לחלב רגיל, בעיקר המיתוג, הם קצת שיחקו עם אחוזי השומן, אבל זה היה בעיקר המיתוג, וזה היה הצלחה אדירה. בעקבות ההצלחה הזאת הם עשו את המיתוג מחדש עם הבית של כל מוצרי תנובה, אבל היה להם טקסט מאוד יפה מאחורה. אני אקריא לכם את הטקסט. פעם הדברים היו קצת אחרת. למכתבי האהבה היה ריח. שחור לבן היה הכרח ולא הצהרה אופנתית. ילדים שיחקו בחוץ עד שאמא צעקה להם מהמרפסת שהאוכל מוכן. היה סוג אחד של ופלי וסוג אחד של עוגיות, והם היו פשוט טעימים. גם החלב היה קצת שונה, כי פעם לא הייתה אפשרות לשלוט באחוז השומן. אז אף אחד לא ספר את אחוזי השומן. פשוט מזגנו חלב מלא, כוכבית, לכוס, ונהנינו מהטעם הנפלא שלו. אני אגיד לכם שהכוכבית, נתתי פה את הכוכבית, הכוכבית אומרת שרק במקרים מסוימים הם משחקים עם השומן. בסדר? רק שזה נוח. כי לא תמיד צריך זה. אבל זה מראה לכם מה מילים עושות מבחינה שיווקית. דרך אגב, שוב פעם אני אומר, המיתוג הזה של תנובה, חלב מלא בטעם של פעם, הייתה הצלחה אדירה של תנובה מבחינה כלכלית. הצלחה אדירה. טוב, מה משותף לכל המוצרים האלה פה? שכולם כתוב עליהם שהם טבעי. יש סרטון ביוטיוב ממש מגניב אמריקאי על איך מוכרים לך את הטבעי הזה, שתוכל לשים טבעי על המוצר שלך. אבל אם אנחנו רוצים ללכת אל עצמנו, אני יכול לספר לכם שעכשיו מכינים את התקן החדש,
אמרתי לכם כבר בפעם שעברה שאני חבר בוועדה המרכזית לתקנון מזון ומוצריו, ועכשיו מכינים את התקן החדש לסימון מזון. ובמקרה הטיוטה של התקן החדש הגיעה אליי, והתחלתי לקרוא בה, ואז קראתי את ההגדרה בתקן של מה זה מזון טבעי. וזה אולי יהיה הגרנד פינאלי שלנו, אני אספר לכם מה זה מזון טבעי. אז מזון טבעי, לפי ההגדרה של התקן, זה מותר לסמן, אני מכיר לכם, בכינוי טבעי, ללא מילים נלוות, מזון יחיד, או מקטע שלו, שאינו תערובת של מזונות, שאין בו תוספת רכיבים, ושלא עבר תהליכים, חוץ מאלה שאני אגיד לכם עכשיו, אוקיי? אני אגיד שזה לפי סדר א' ב', כי לא רצו להפלות שום תהליך, בסדר? אז ככה, זה מה שמותר לעשות למזון, ולקרוא לו טבעי. עיבור, תעזבו, אם נעצור על כל אחד אנחנו לא נגמור. תדמיינו. אריזה, גיוש, גירום, גירור, הבחלה, הבשלה, הגבנה, המגון, הפרדה, לרבות ניפוי הצללה, סרקוז, שפייה, מיצוי, סינון, הפרדת קליפות וקינוב, הפתתה, הצללה, הקטנת גודל, הקפאה, השריה, הפשרה, אפשר לעשות השריה ואז הקפאה ואז הפשרה, עדיין לקרוא את זה טבעי, התחה, אנחנו רק בה', התפחה, חיבוץ, חיתוך, תחינה, טיפול בגזים אינרטיים, שנייה, אתם מוכנים לבא? טיפול בגזים רעילים, טיפול טרמי, לרבות אפייה, חליטה, הרתחה, שימור בעיקור, בישול, טיגון, טיפול בגלי מיקרו, פסטור, עיקור, פרה-בוילינג וקלייה, ייבוש, לרבות אילמום, ייבוש בספיגה, אידוי וייבוש בהקפאה, ישנון, כבישה, מיזוג של מזון יחיד או חלק ממזון יחיד ממקורות שונים, זה הרכבה של קמח, לשאלות. פעם הייתי בהרצאה של עצמי, והיה שם, ישב בקהל איזשהו פסיכיאטר. הוא כל הזמן הציג לי כל ההרצאה. ואז בסוף ההרצאה הוא בא אליי ואמר לי, תשמע, אני, כשהייתי צעיר, דבר ראשון הוא התנצל, הוא אמר, אני מתנצל. ואז הוא אמר, כשהייתי צעיר, הייתי פסיכיאטר מתחיל, והסטאז' שלי היה על נערות שהיו להן הפרעות אכילה, אנורקטיות וכולי. ועבדתי הרבה מאוד עם נערות שהיו להן הפרעות אכילה, ואז נולדה לי בת. וכשנולדה לי הבת, הלכתי למורה שלי, שהוא היה אז, זה הוא מספר, כן? הלכתי למורה שלי, שהיה אחד מגדולי המומחים בארץ הפסיכיאטרים שעוסקים, או המומחה הכי גדול שעוסק בהפרעות אכילה, ואמרתי לו, תשמע, אני כל היום רואה נערות עם הפרעות אכילה. נולדה לי עכשיו בת. איך אני גורם לזה שלבת שלי לא יהיו לה הפרעות אכילה? אז הוא אמר לי, אז הוא אמר לו, פשוט אל תכניס הביתה מזון באריזות, בשקיות ממותגות. זו הדרך שלא יהיו לבת שלך הפרעות אכילה. חומר למחשבה, אני מציע לכם לחשוד בכל אריזה שהיא אריזה ממותגת. ככל שהאריזה יותר יפה ויותר מיוחדת, הייתי חושד יותר. אני מציע לכם גם באופן חד משמעי, תמיד, בכל מוצר מזון שאתם מכניסים לבית שלכם, אם כבר הכנסתם מזון שנמצא בתוך אריזה, לקרוא את הרכיבים. ואני מציע לכם להשתמש בחיים שלכם, להשתמש בכמה שפחות מזון מעובד וכמה שיותר מזון גולמי.
ירקות, פירות, בשר, ביצים, עדשים, קטניות, דגנים, יש כל כך הרבה דברים טובים ומדהימים שאפשר לאכול ולהכין בבית. זו ההצעה הבסיסית שלי בסיומה של ההרצאה הזו. עכשיו זמן לא, בטח. עכשיו זמן לשאלות, חברים. כן. יש לי שאלה לגבי תחליפי חלב, משקאות שקדים, אגוזים. הם תמיד נורא מתוקים, ואני אף פעם לא מצליחה להבין איך יש שם סוכר ומה מוציאים שם. לא, דבר ראשון, בכל תחליף שהוא על בסיס אגוזים או דגנים אחרים, יש שם מילנים, והמילנים מתפרקים ואז זה הופך את זה למתוק. הכי טוב זה להשתמש בתחליפי חלב ביתיים. מאוד מאוד קל להכין חלב שיבולת שועל בבית. ממש 2 שניות, שמים מים עם קצת שיבולת שועל, משאירים את זה ללילה, סוחטים את זה בבוקר ויש לה חלב. זה הרבה יותר טוב מתחליפי חלב אחרים. ובכלל, כל ההתייחסות לתחליף, הוא עדיף לנסות כמה שפחות להשתמש בתחליפים. אתה יודע, זה כמו טבעונים שהם אוכלים טבעוני, אבל הם כל הזמן רוצים שיהיו להם נקניקיות טבעוניות וסטייקים טבעוניים, ובדיוק ראיתי כתבה על זה בעיתון. אתה לא אוכל משהו, אז אל תאכל אותו. זו דעתי. אני מבין שיש צורך, בגלל זה אני אומר, אם יש צורך, עדיף לעשות ביתי, או למצוא משהו שבאמת אין בו בכלל חומרים אחרים, חוץ מהמרכיב עצמו. שנגיד חלב אורז או חלב שקדים וכו'. דרך אגב, גם חלב שקדים מאוד מאוד קל לעשות בבית. לגבי השמש, מי שלא היה בהרצאה הקודמת. דבר ראשון, מי שלא היה בהרצאה הקודמת, צריך לשלם איזשהו מחיר. כן, תגיד. מה השאלה? מאוד הפתיע אותי שאמרת לטגן בשמן זית. כן. גם בטיגון עמוק? כל טיגון. שמן זית אבל איכותי. כן. לא סתם. כן. כל שמן מתחמצן שהוא מטגן. אבל שמנים מזוכחים גם ככה כבר לא אכילים. מבחינת סדר, אתה אומר שמן זית יותר טוב מקוקוס? לטעמי כן. במיוחד שמן זית איכותי פה מקומי, שאתה יודע מאיפה הוא הגיע, בהחלט. חד משמעית. אבל אומרים ששמן זית באיזה טמפרטורה מסוימת. על זה כבר עניתי בשיעור שעבר. נכון. מה שאמרתי בשיעור שעבר זה שכל שמן כשהוא מתחמם, מתחמצן ולכן יורד ערכו. אם כבר משתמשים בשמן, זה צריך להיות השמן הכי איכותי שיתחמצן כמה שפחות. והשמן הכי איכותי שיתחמצן כמה שפחות זה שמן הזית הכי איכותי שאתם יכולים להשיג פה. אני מזמין אתכם כולם לבלות אצלי את חנוכה. אני תמיד בחנוכה עושה איזה אירוע פתוח לציבור. מי שעוקב אחריי באינסטגרם, טוויטר, פייסבוק וכל אלו, אפשר לעקוב אחריי די בקלות. תמיד בחנוכה יש לנו איזה יום פתוח שאנחנו עושים סופגניות, וכולם יכולים לבוא לאכול סופגניות שטוגנו בשמן זית. אורגני, איכותי. זה החג הכי יקר אצלנו. לי קוראים אורי מאיר צ'יזיק, אני גר בקיבוץ נווה איתן, אשר בעמק בית שאן, אחד הקיבוצים המובילים בתנועה הקיבוצית. ושם יש את המרכז להנהגת הבריאות, שזה המרכז הלימודי שאני הקמתי, שאנחנו מכשירים יזמי בריאות קהילתית, ועוסקים בבריאות קהילתית וכו'. אני מאוד מזמין אתכם לבוא לבקר. עכשיו זו העונה באמת, קיבוץ מדהים הקיבוץ שלנו, אנשים טובים, ואם אתם מזדמנים לאזור, יש לנו ספרייה מדהימה וגינת ירק ועוד כל מיני דברים יפים לראות. בסדר? טוב, עוד שאלות. מה לגבי כל הלחמים הקלים, התחליפים? אני לא הצלחתי להבין, ואני הרבה זמן בתחום, מה המשמעות של לחם קל. מה זה אומר מבחינה תכלס, כשמכינים אותו. ודרך אגב, אני ישבתי בישיבות של הוועדה לתקנון קמח ומוצריו, עם הטכנולוגים הראשיים של כל המאפיות, ועם מומחים, ועדיין אני לא מבין מה המשמעות של זה. מי שרוצה לרזות, שיאכל פחות. שיאכל אוכל מלא ואיכותי וטוב, ושיאכל פחות. זו הדרך. כן. כן. דרך אגב, שנייה, אני אגיד עוד משהו על לרזות, כי בכל זאת אמרתי. היום אנחנו יודעים שלהיות שמן זה לא בהכרח אומר שאתה פחות בריא. מה שחשוב יותר זה מה אתה אוכל. מחקרים הוכיחו את זה כבר חד משמעית, אתה יכול להיות רזה ולאכול, תסלחו לי, חרא ולהיות חולה,
ובאותה מידה אתה יכול להיות שמן ולאכול אוכל מזין ואיכותי ולהיות בריא. רמת הרזון כיום אנחנו יודעים היא לא זאת שמשמעותית, יותר משמעותי מה אתה מכניס לגוף שלך. סליחה. כן. שמתי לב שמילים שמוכרות הן מילים כמו טרי, ירוק, טבעי, כפרי, ביתי, טהור ותרבותי. עכשיו, יש איזה קריטריון שמותר... אין שום קריטריון. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה ממש כאילו ירוק אפשר לכתוב... בטח. היה כתוב שם היה כתוב ירוק. נכון, נכון. כן. סתם מתוך סקרנות, יש איזה פרסומת בטלוויזיה על מזון לתינוקות נדמה לי שאין בו שמן דקל. מה המשמעות של זה? מה זה הסיפור הזה? שמן דקל באף מזון תינוקות. יש ויכוח מאוד מאוד גדול על שומן דקלים ועל הנוכחות שלו בתחליפי מזון לתינוקות. אני לא כזה מומחה בתחליפי מזון לתינוקות, אני מודה. אני לא חושב שיש מזון לתינוקות שהוא באמת טוב, אז אני לא יכול להגיד לכם שתחליף מזון לתינוקות שהוא באמת טוב, אבל זה ויכוחים פרסומיים בין החברות, אז אני לא באמת יודע. בסדר? עכשיו, כן. פתחו בסופרסל מחלקה גרין. כן, פתחו מחלקת גרין בשופרסל. אתה יודע משהו? שנייה, את לא היית בהרצאה הקודמת שלי? היית? היא לא הקשיבה כמו שצריך. מה? אני אמרתי שאני נגד... לא הייתה מצגת, לא. לא, זה רק עכשיו נפתח. נכון, נכון, אני נגד סופרים. תמצאו איזה חנות אורגנית קטנה. אוקיי, אתה הולך עם המצלמה, תחפש עכשיו את הגרין. אוקיי, אני אבדוק מה יש שם. יש הרבה מה להגיד על זה. ברור, אני הולך יכולה לצלם. לקרוא לבד ולהבין. אני אצלם ואני אשלח לך סרטון בוואטסאפ. יש ירוק על האריזה. כן. אתה יכול להגיד מילה על הגלידות באופן כללי. כי יש גלידות שמנת, אבל אין בהן שמנת. אין גלידות מסחריות טובות. יש קצת גלידות שהן יחסית יותר טובות, כל מיני כאלו עכשיו, יש כל מיני בתי מלאכה קטנים שעושים ארטיקים כאלו קטנים מפירות ותמרים ואפילו שוקולד לפעמים, אבל משהו איכותי, אז יש כאלו, פלטס וכאלו, הם יחסית יותר טובים, אבל גם בהם יש הרבה סוכר. הדרך הכי טובה לעשות גלידה, תיכנסו לאתר שלי, יש מלא מתכונים לגלידה שאנחנו עושים, גלידת שוקולד, גלידת בננות, גלידת שקדים, גלידת... אבל מבחינת התקן זה חוקי לרשום גלידת שמנת. כן, כן, יש שם איזה... אני לא מכיר את כל התקנים בעל פה, לצערי. אבל יש שם איזה משהו בתוך התקן שמאפשר לעשות כל מיני דברים בעייתיים. לגבי הסומסום, דיברת עליו פעם קודמת? דיברתי קצת על סומסום פעם קודמת. זה בסדר סומסום. נכון, אבל גם לגבי הסומסום המחמירים, כל הטחינות, אם זה לא מסומסום, הסומסום יעבור, לא רק שלא מלא, גם שלא עבר חימום וטחינה... יש כל מיני תיאוריות לגבי הסומסום, צריך בעיקר שיהיה סומסום מלא. זה הדבר העיקרי. ומונבט? עדיף שהוא יהיה מונבט, אבל בעיקר צריך שהוא יהיה מלא. כאילו יש... זה נושא של עוד חצי שעה הרצאה סומסום, אני לא יכול להיכנס. וואי, יש כל מיני טובות. תחפשו סומסום אורגני מלא, וכל חברה שמשווקת סומסום אורגני מלא היא טובה, לטעמי. היה לך עוד משהו, ואת האחרונה, ואז אנחנו נסיים. שאלה לגבי האי, המון פעמים יש תוספות של אי. עכשיו, שמתי לב שיש אי שהוא נראה נורא והיום, ויש אי שהוא לא כל כך נורא, אפילו לפעמים מוצרים טבעיים שמסתכלים כאי. יש איזושהי דרך שאני יכולה להבין חוץ מ... יש, תכנסי לגוגל, ויש שם מפות כאלה, את עושה אי זה, וזה נותן לך את כל ה... אם זה טוב או לא טוב. יש אפליקציות גם שעושות את זה, מאוד בקלות. אוקיי? תוספי מזון. טוב חברים, היה נעים מאוד שוב פעם, אני צריך להגיד עוד משהו? תודה רבה.